רכבו עם קובי, ולזכרו פרצו את השביל הזה. שביל הלב יוצא מהנקודה מפה לאורך הצד הדרומי של תל אל בתוך חורש, מבלי לפגוע בחורש. הושקע פה עבודה רבה על ידי החבר'ה מתל אל, ילדים, נערים, מבוגרים, ובעצם מי לא. קצת מתרגש. רוכבי אופניים, כל אחד למעשה יכול לרכב על אופניים ואפילו לעשות עגלית, שזה בעצם מטיב את השביל שישמר לאורך זמן. אני רוצה להזמין את ליאור זוף לנגן איתי ביחד שיר שקובי כתב אותו. נספר דרה. כשקובי ופרנצ'סקה הגיעו, חיפשו מקום לגור בו, עברו ביישובים והגיעו לתל אל. בכניסה לתל אל יש עץ, היום הוא קצת גדוע, אבל בזמנו הוא היה עץ ענק, יפהפה, כליל החורש. והוא כתב עליו שיר. את השיר הזה, הוא נמצא בעצם, השביל הזה נמצא בדיוק, אני לא יודע, זה יצא ככה, אבל הוא יצא בדיוק ליד כליל החורש. והסתבר לי משיחה עם פרנצ'סקה שהוא מאוד אהב את העץ הזה, ואפילו נהיה עץ שהוא פה על השביל, לזכרו של קובי. ליאור ואני הלחנו שיר שנקרא כליל חורש. אני אנסה לשיר אותו, אני מקווה שאני אצליח. כן, גם מאוד מתרגש. אני בדרך כלל, אין לי בעיה שהתרגשות, אבל... ליאור, תעמדו ביחד. לחורש, כך אמרו לי זו, נותן פריטו, גלגלה, גלגלה ככדור מעוף ברדיוס, גלגלה ככדור מעוף ברדיוס, פרסה פריחות נמוכות בגינתו, לא הייתו סגולה שלך לחורש אנחנו רבויים היום, כליל החורש הפך רבויים היום, ברחובות בהם עולרתי רגליים, הלכו שבותיי כרבים, אשר כלילות נחשבו, השבוע על ישן שקור, כליל החורש צר כמו חרדה, כמו פחד מסגולתו, כליל החורש בסגולותיה של עונה, בסגולות פרק בלילות, ברחובות בהם עולה, הלכו מחשבים צרים, אשר כתינוקות נשבו, המחשבות על ישן שמותו, כליל החורש המשמעות, כליל החורש כך אמרו לי שמו,
רוצים להסיר מעל של, אז רוצה לבקש קלט שיהיה בכיף ההנאה. רוכבי האופניים יצאו ראשונים, בסדר? רוצה לרכב, ואחריהם רגל. בזהירות, לא צריך לקרות לרוץ, יש גם מסמן וגם מספיק מקום לכולם. יש להנאה. לא ילדים, ראשונים. אנחנו באים בתורים על הפעולת שהרוצה כולם תשתתפו.